1973. הרמטכ"ל דדו מאשר את מבצע ברדס 54-55 ויוצא לדרך. המיקום זה צפון לבנון. מספר יעדי מחבלים 180 קילומטר ממדינת ישראל. סמוך מאוד לעיר טריפולי. אחד הכוחות שנשלח זה הכוח של אילן נגוזי, כוח משייטת 13. הוא קיבל עצמו את יעדי גילה. זה היה מבנה בתוך מחנה פליטים, שהמבנה הזה היה מפקדה של הפתח. מבחינת דדו הפקודה היא פשוטה, להשמיד. הכוח מגיע לשם, הוא מזוהה לפני שהוא נכנס אל היעד, נפתח לשם הקרב, אבל היעד הוא שלם. מפוצצים את הבניין, ואז פותחים עליהם באש במבנה אחורי, מהקומה השנייה. אילן ולוחמי השייטת מקבלים את הפקודה לתאר את אותו היעד. הם מתחילים לחתור למגע, ואז נתנית פקודה לזרוק רימון לקומה השנייה. מה שהלוחם שזרק את הרימון לא ידע זה שיש סורגים בחלון. הוא זורק את הרימון, 21, 22. הרימון פוגע באחד הסורגים ונופל. אילן נגוזי, מפקד הכוח, מזהה את הרימון, מרים אותו על מנת להרחיק אותו מחייליו כדי שלא ייפגעו, והרימון התפוצץ לו ביד. באותו רגע, היד שלו נקטעת, הוא מאבד את עין ימין, והוא נפצע ברגלו. ישר כולם רצו, מפקד נפצע, ואילן נותן פקודה. תעזבו אותי, תסיימו את היעד. רק אחרי שהיעד תואר, תבואו לטפל בי. הלוחמים משלימים את כיבוש היעד, מתארים אותו, מפוצצים אותו, ורק אז חוזרים ומתחילים לטפל באילן. על פעולתו הגיבורה של אילן, על חתירה למגע, על מסירות נפש למען חייליו, אילן מאותר בעיטור העוז. אבל זו לא הפעם היחידה שאילן מקבל צלש. מספר שנים אחורה, 1969, פשיטה על האיגרין. מוצב עוצמתי ואימתני ביותר. אילן פיקד אז על כוח פריצה. ברגע שאילן מגיע ועולה מן הים, הוא בעצם מזהה חייל שהוא חשש שיזהה ויפתח אש על החיילים שלו, ולכן הוא פותח באש ראשון, וכך הפשיטה על האיגרין מתחילה. ברגע שאילן מתפס בסולם למעלה ומנסה להתפס על היעד הראשון, נזרק רימון. הרימון התפוצץ ונפצע ברגלו. אבל זה לא דבר שיעצור את אילן הלוחם. הוא ממשיך להילחם שם. הוא מגיע לתוך מבנה שהיה שם דלת. הוא מזהה שהדלת פתוחה והוא נותן פקודה לשני הלוחמים שהיו לצידו, לכו תעזרו לאחינו הלוחמים שמתמודדים מול יעדים בעייתיים ביותר. אילן נכנס אל החדר, מתאר אותו לבד. אבל אילן פצוע, הוא שותה דם. הוא מסיים לתאר את החדר, הוא יוצא החוצה. הוא מתחיל להניח את לבנות החבלה. ואילן, בין האחרונים שעוזב את האי, הוא דאג שכל הפצועים יאספו. הוא אסף את כל ההרוגים. הוא מניח את כל המטענים, והוא היה בין האחרונים שעזבו את האי. 39 דקות, והאגרי בידינו. על פעולתו ועל גבורתו ועל דבקותו במטרה, אילן מקבל את אות המופת.